בוקר, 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 לעבודה, בוקר, לעבודה, בוקר, לעבודה, בוקר, בוקר, יאללה, אמרה מושלמת. בוא נראה. אתה נשען על הדחף. נשען על הדחף. לא על ה... לא כמו... לא על ה... לא כמו... לא קדימה, אחורה. פול גז לאחורה. פול גז לאחורה. ידיים למעלה, גז עד הסוף. עולה לאוויר כמו מלך העולם. יופי. מנוחה סימטרית. ב-20 מטר אתה זרוק את הברקס, ואתה. עזב אותו, עזב. לא על ה... לא כמו... לא. הוא כבר לא שומע. באוויר, יאוף לו על זה. לא, את הגז. אמרת לו, זרוק את הברקס. את הברקס, טוב, מזל שהוא לא שמע. כן. תגיד לו. בוא. אל תגיד. כן. יאללה. הבאים, בוא נעביר אותו דרך השלולית. אני אוהב את זה. זה מקרה קלאסי להשפוז בכפייה. זרוק את הגז, תגיד לו, ושינחת יפה, סימטרית, שישכח מהגז, הוא פריף לייט. פול גז! גז, גוף אחורה, בטל. האם אתה מבין מה אמרתי לך, שאני לא רוצה שמה שהיה היום יהיה שוב? טוב, אני רוצה לספר לכם סיפור. סיפור שהיה כך היה. כשאנחנו הגענו, הייתה רוח על גבול האפס, דרומית עם רכיב מזרחי. ואז... שושו אומר לי... תיזהר, זה יכול לטפס בפתאומיות. עכשיו, אני ידעתי. ומה שקרה, שיחקתי אותה, כאילו אני מחכה. ואז שושו, הרמומי, ישר, באופן לוחמני, קפץ על הציוד, ועלה לשמיים. פתאום, אני מסתכל על עסק רוח. חושכות עיניי, אני רואה עסק רוח, משנה כיוון, וטח, נופל, נופל מעוצמת הרוח, ואני רואה שושו, רץ, כמו שפנפן. הנה, אתם רואים אותו עכשיו רץ? אתם רואים אותו רץ? רץ כמו שפנפן, ונוחת הליקופטר. בקיצור, שבירת שרב, משהו הזוי, היה צפוי, לא ידענו בדיוק מתי, ואני מאוד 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 שמח על החוויה הנפלאה שחוויתי. וזהו, או כמו שאומרים אצלנו, אילה ליקה! זה מקרה קלאסי להשפוז בכפייה. quality time. זה מקרה קלאסי להשפוז בכפייה. תאריך יפה שלי. אתה מבין מה אני אומר? מה אתה מבין מזה?